מה קרה לאנסו פאטי? הוא היה אמור להיות הדבר הבא של ברצלונה. ערך את תופעת הבכורה שלו בגיל 16 בלבד. הקהל עכשיו מוחא כפיים לכניסה של אנסו פאטי. 16-year-old Ansu Fati. שבר המון שיאים. הוא היה השחקן הצעיר ביותר שכבש בליגה הספרדית עבור ברצלונה. הצעיר ביותר שכבש ובישל באותו משחק בליגה. הצעיר ביותר לכבוש בקאמפ נו, והשחקן הצעיר ביותר אי פעם שכבש בליגת האלופות. אבל אז, פציעה אחר פציעה. ואנסו פאטי כבר לא חזר למה שהוא היה. זה הסיפור על הנפילה של אנסו פאטי. פאטי התחיל לשחק כדורגל בגיל 6, ובגיל 8 הוא עבר לשחק במחלקת הנוער של סביליה. אז ב-2012, אחרי שסקאוטים של ברצלונה התרשמו ממנו, הם החתימו אותו. הוא הפך להיות חלק מהלמסיה של ברסה. שם אהבו אותו ממש. הוא היה מהר מאוד, טכני ודריבליסט טוב. ושמדברים על הפציעות שלו, הפציעה הראשונית החמורה שפאטי חווה הייתה בגיל 13. באחד המשחקים הוא נפצע קשה ויורד מהמגרש באמבולנס. הוא עבר ניתוח ונעדר מהמגרשים יותר מחצי שנה. ואומנם הפציעה הזאת הייתה בשוק ולא בברך, אבל חלק מהרופאים אמרו שהיו סימנים על עומס מוגזם על הברכיים שלו בגיל צעיר, וזה השפיע עליו מאוד. אחרי הפציעה הזאת, פאטי לא סבל עוד מפציעות חמורות ועל המסע. אחרי שהם התרשמו מההתקדמות שלו, ב-2019, ולוורדה, מאמן הקבוצה באותה תקופה, הזמין את פאטי לקדם העונה, ואחרי שהוא התרשם ממנו, פאטי ערך את תופעת הבכורה שלו בקאמפ נו ב-25 לאוגוסט מול ריאל בטיס. 8 דקות על המגרש והוא כמעט כבש שער, וברבע שעה שהוא קיבל הוא הרשים את כולם, ובאותו זמן הוא הפך לשחקן הצעיר ביותר של ברצלונה שמשחק בליגה הספרדית בגיל 16 ו-298 ימים, שהוא מקדים את השיא הקודם שהיה שייך לבוסקט 17 שנים ו-14 ימים. ובמהלך העונה, בעונת 2019-2020, הוא המשיך לקבל הזדמנויות ולהרשים. היה לו 33 הופעות, הוא כבש 8 שערים בכל המסגרות, 7 שערים בליגה הספרדית ושער אחד היסטורי בליגת האלופות, שעד היום הוא הכובש הצעיר ביותר של ברצלונה בליגת האלופות, שזה נתונים טובים מאוד לשחקן צעיר, ועוד שגם מסי עוזר לו. מסי אמר על פאטי, הוא שחקן ענק והוא תומך בו, ושיש לו את כל הכישרון בשביל להצליח. כולם התאהבו בפאטי, בתעוזה ובביטחון שלו. הוא כבש את שער הבכורה שלו נגד אוססונה, הציג יכולת מדהימה עם שער ובישול מול ולנסיה, בזמן שמסי צופה מהיציע. הוא שבר כל כך הרבה שיאים בעונתו הראשונה, והיה לו חדות מטורפת מול השער, שהזכירה ללא מעט אנשים את סמואל אתו. בתוך כמה חודשים השווי שלו עלה מ-2 מיליון לאזור 50 מיליון. בעונת 2020-2021 הוא קיבל הזדמנות בנבחרת ספרד, ואפילו כבש ובישל מול אוקראינה במשחקו השני בלבד בנבחרת. אבל דווקא שפאטי נכנס לתקופה טובה, עם מעורבות ב8 שערים ב9 משחקים, יכולת נהדרת עם צמד ובישול מול ויאריאל. משחק לאחר מכן כבש נגד סלטה ויגו, היה מעורב ב4 שערים ב3 המחזורים הראשונים של ליגת האלופות, וכבש את השער היחיד בקלאסיקו בו ברצלונה הפסידה 3-1. שהיה נראה שפאטי בדרך לעונה היסטורית, דווקא אז קרה הגרוע מכל. ב7 לנובמבר 2020, במשחק מול ריאל בטיס, כבר במחצית הראשונה, אנסו פאטי נפצע. הוא סבל מקרע במניסקוס בברך השמאלית, ובהתחלה דיברו על 4 עד 5 חודשים בחוץ, אבל בפועל הוא נהדר הרבה יותר מהצפוי. בגלל לא מעט סיבוכים, הוא נהדר כמעט 11 חודשים, והוא פספס 64 משחקים רשמיים. ולמרות שהצוות הרפואי של ברצלונה המליץ על שיקום איטי, הרבה פעמים פאטי ניסה לזרז את החזרה שלו. זה למה הוא עבר ניתוחים חוזרים בדרך, מעולם לא היה אותו שחקן מאז, וראו את זה בחזרה שלו, עם הפחד שלו להיכנס לטאקלים ובמאבק על הכדור. למרות שכבר במשחק החזרה שלו הוא כבש שער נהדר נגד לבנטה, וראה שעדיין יש לו את זה מול השער, זה לא החזיק הרבה זמן. שוב כבש ובישל נגד ולנסיה, אבל זמן קצר לאחר מכן, אחרי שהוא כבש מול סלטה ויגו, הוא שוב נפצע. הוא פספס כמעט את כל המשך העונה, ובעונה הזאת הוא נפצע 5 פעמים, ובסך הכל הוא שחק 574 דקות בלבד, וכבש 6 שערים ב15 משחקים. אחרי כל הפציעות האלו, בקיץ 2022, אנסו פאטי התאמן בנפרד, וצ'אבי נתן אור ירוק לצוות הרפואי של ברצלונה, כדי שיכינו לו תוכנית מסודרת, שתמנע פציעות חוזרות. וזה למה בעונת 2022-2023 הוא עלה הרבה פעמים מהספסל, אבל עדיין נראה יכולת די מאכזבת, כי אמנם באותה עונה הוא לא נפצע, והוא שחק 51 משחקים, אבל מתוכם הוא עלה 37 פעמים מהספסל, והוא היה מעורב ב14 שערים ב51 משחקים, עם 10 שערים ו4 בישולים בכל המסגרות. אנסו פאטי היה נראה חסר ביטחון, והרבה פעמים אפילו מפוחד. הרבה אמרו עליו שהוא פוחד לקחת סיכונים, הוא לא היה עושה הרבה ספרינטים, כמעט ולא כדרר, וגם
הפסיקו לקרוא לו בנבחרת ספרד. הוא מונם במונדיאל 2022. הוא קיבל הופעות נגד יפן ומרוקו, אבל הוא כמעט ולא השפיע על המשחק. עדיין, להרבה אנשים עדיין היה תקווה לגבי פאטי. בכל זאת הוא חווה פציעות קשות, וכדי שהוא יקבל עוד דקות, בקיץ 2023, ברצלונה השאילה אותו לברייטון. שם ברצלונה קיוותה לפחות שהוא יחזור לעצמו. הייתה לו פתיחה לא רעה, ובליגה האירופית הוא כבש פעמיים נגד אייקס, אבל בנובמבר הוא שוב נפצע מול פורסט, והוא היה בחוץ ל3 חודשים, ואחרי שהוא חזר, הוא לא קיבל הרבה דקות, ובחלק האחרון של העונה, הוא היה רק על הספסל. הוא סיים את העונה שהוא מקבל קצת יותר מ1,000 דקות. פאטי לא הצליח להחזיר לעצמו את הביטחון. דזרבי המאמן אמר עליו, הוא עובד טוב מאוד באימונים, אבל הוא צריך להרגיש חופשי יותר לשחק בלי לחשוב על פציעות. הוא סיים את העונה עם 4 שערים ובישול 1 בכל המסגרות, ואחרי שהוא סיים את ההשאלה וחזר לברצלונה, אנשים חשבו שתחת פליק הוא יחזור לעצמו, אבל בפועל קרה בדיוק ההפך. בגלל שהוא הרגיש אי נוחות בשריר, הוא פספס את 5 המחזורים הראשונים של העונה. גם כשהוא חזר, הוא בקושי קיבל דקות, והיה על הספסל רוב הזמן. כשזה לא מספיק, הגיעה עוד פציעה. בנובמבר 2024 הוא שוב פעם נפצע, ופליק אפילו אמר עליו, הוא מרגיש שהוא לא נותן 100%. ומאז בחלק מהמשחקים הוא לא היה בסגל, וגם במשחקים שהוא היה בסגל, הוא לא קיבל דקות בכלל. הוא חיכה עד 1 באפריל, רק שם הוא קיבל דקות לראשונה מאז נובמבר, וגם זה היה מול קבוצה מהליגה הרביעית בספרד. מאז הוא כמעט ולא קיבל הזדמנות להוכיח את עצמו. היה לו בקושי 5 דקות נגד דורטמונד, וגם זה בגלל שלאמן ביקש להתחלף. ובמחזורים האחרונים הוא קיבל דקות נגד מאיורקה ונגד ריאל ואדוליד. עדיין, הוא היה לספסל בגומלין נגד דורטמונד, בשתי המשחקים מול אינטר, וב4 המחזורים האחרונים של הליגה הספרדית. רק לפני זמן קצר מונקו החתימה אותו, ואולי סוף סוף בליגה הצרפתית הוא יוכל לחזור לעצמו. כי עדיין, מאז אותו פציעה בנובמבר 2020, הוא מעולם לא היה אותו דבר. וההשוואות למסי, וזה שהוא קיבל את מספר 10 על הגב, לא בדיוק עזרו. להבדיל מיאמל, פאטי אף פעם לא היה וירטואוז גדול, אבל כן היה לו משהו שלמין לא היה, אם זה המהירות שלו, או האחדות המטורפת שלו מול השאר. עדיין, צריך לזכור שאנסו פאטי הוא רק בן 22, ויש לו דרך ארוכה, והרבה זמן לחזור לעצמו. השאלה הגדולה, האם הוא יצליח להחזיר לעצמו את הביטחון, והאם הוא יצליח לשכנע את עצמו, הוא מסוגל להיות שוב הפאטי שהבטיחו לנו. פאטי שבטו את נט! אנסו פאטי חזר! lovely skill! מעביר את זה יפה מאוד לממפיס, אנסו מקבל בחזרה ומשווה! פאטי combining them, פאטי שבטו את נט! Barca have scored a second! Ansu Fati! Stupefyingly magnificent from Fati again! In a number of ways, this kid is going to make Ebenezer Scrooge